לא, את לא נורמלית שדיברת אליו ככה. זה לא פלא שהוא התעצבן והוציא את זה על אלון. בסדר. הייתי חייבת. הוא מבטיח שלנו להגיע לבני. עם האיש הזה צריך להיות זהירים, לא ככה. היא ניסתה להוציא ממנו מידע. אתה היית עושה אותו הדבר. לא אם זה היה מסכן אותך. אני לא מפחד. זה לא קשור. אסור לעשות שטויות כאלה בלי לחשוב. תודה על הטיפ. טוב, חייבים ללכת לאלי, שר. למה שיאמין לי הפעם? אולי בגלל זה? לא, תקשיבי, אם הוא יראה שם שוטרים, הוא לא יתקרב יותר. אני לא מבינה אותך. את לא רוצה לתפוס את בני, להחזיר את הכסף שההורים שלכם גנבו פעם, זה כל מה שעניין אותך. אני רוצה הרבה דברים. אבל הדבר הראשון שאני רוצה זה שאח שלי יחזור כל יום הביתה בחתיכה אחת. אני גם לא מבינה מה אתם צריכים לעשות את המערבים האלה במטה. מה יצא לכם מזה? אבוקדו בלי גרעין. מה? זה מה שהוא חיפש שם. אבוקדו בלי גרעין. ראיתי אותו איך הוא בודק. אבוקדו, אבוקדו. אם הוא מתעניין בזה, אז גם אנחנו צריכים. יש דבר כזה בכלל? אתה בסדר? כן, כן. טוב. אז תמשיך לנו. אני אלך לחפש שוב בחדר של סבתא. אולי החלק השני של התצה עדיין נמצא שם. אל תעשו שטויות כאלה יותר. תשמרי עליו. הוא יודע לשמור על עצמו. הוא בסדר. אל תדאגי, תבין בסוף.